אני בת יד מרדכי. בעצם פוניתי פעמיים בחיים שלי. פעם ראשונה כשהייתי בת 5.5 מיד מרדכי, והפעם הזאת. סגרנו את הדלת וישבנו בממד כמו כל חברי נחל עוז וכל העוטף. לנו לא הייתה נעילה בדלת כמו לרוב חברי נחל עוז, כי הממדים שלנו נבנו נגד הפגזות, לא נגד אנשים שירצו לחדור פנימה. אז הייתה רק סגירה עם ידית. ישבנו, כשהחלון היה נעול, לחלון הייתה נעילה. אז נעלנו את החלון, אבל את הדלת היה בלתי אפשרי. וישבנו, הדלקנו את הטלוויזיה בלי קול, אבל לא באמת ידענו מה קורה, כי גם הטלוויזיה לא ידעה מה קורה. והתחלנו לשמוע זעקות שבר, לא לשמוע. לקרוא היה וואטסאפ של הקיבוץ, היה תקשורת היחידה שהייתה בתוך הקיבוץ. והתחלנו לקרוא זעקות שבר, הורסים לנו, יורים בנו, נכנסים מסביבנו, יורים עלינו. דברים נוראים, זעקות נוראות של אנשים שמשתוללים להם בבית. ואני אומרת, טוב, אני לא יכולה לעזור הרבה. אבל הצבא בטח בא ועולה לעזרתם. אז זהו, שלא, לא היה צבא, אבל לא ידעתי את זה. וישבנו באיזשהו שלב מור, הבן של ישי, הנכד שלנו, שהכיר את הבית שלנו היטב, כי הוא גר אצלנו שנתיים, סימס לנו שאנחנו ניקח את הכיסא מהפינת אוכל, כי יש לנו כיסאות עם משענת גבוהה ונשים תחת ה... ידית של הדלת. אז שמנו מתחת הידית של הדלת, שזה יעצור את מי שינסה לפתוח. וישבנו ושמענו עוד קריאות לעזרה ועוד קריאות לעזרה, וזה היה מצמרר, זה היה נורא. 11:30, ציפי הראל, מעבר למדרכה, כותבת, מנסים להיכנס אלינו. אולי זה 10:30, לא זוכרת את השעה. מנסים להיכנס אלינו. מנסים להיכנס אלינו עוד פעם, ואני אומרת לעצמי, אלוהים, כמה הם 5 מטר מאיתנו, אנחנו הבאים בתור. אבל זהו שלא, במקום, הם לא הצליחו להיכנס להראל, היה להם משהו עם המנעול של הדלת, לא הצליחו. ועלינו הם פסחו. מה, נס, אני יודעת. ב-2:30, אני חושבת, זה היה, הייתה דפיקה בדלת, יש פה אזרחים. אז אני שומעת אזרחים בעברית, הזזתי את הכיסא, פתחתי את הדלת, עומדים 2 חיילים עם חגור, אפוד, חגור מלא, כובעי פלדה. למה פתחת לנו את הדלת? אמרתי, שאלתם אם יש פה אזרחים, אז אמרו, את יודעת שגם המחבלים, חמאס גם מדברים עברית ושואלים את אותם שאלות. אנחנו עכשיו באנו כי אנחנו סורקים, עושים סריקה מדירה לדירה לראות מה קרה. תנעלו את הדלת ואל תפתחו, נתן לי מספר טלפון להתקשר אם מישהו ישאל עוד פעם אם יש אזרחים, לא לפתוח את הדלת בלי לוודא. באיזשהו שלב סימסו לנו מהצחי שמתישהו יפנו אותנו ושנראה מה אנחנו, איך אנחנו יכולים להתארגן לקחת משהו. ודוב על המקום אמר, אני לא מתפנה. אנחנו לא התפנינו אף פעם, וגם הפעם אני לא מתפנה. אז ישי סימס לו, אמר לה, אין דבר כזה, אתה לא יכול לא להתפנות. עליתי בפחד גדול במדרגות, והורדתי את התיק מלמעלה, ואספתי בדרך את התרופות של דוב ושלי, כי היה לי חשוב שזה מה שיהיה לנו. ועוד דבר, הייתה ביום חמישי, קיבסתי ותליתי את הכביסה למרפסת האחורי בחוץ. יום שישי לא הייתה יבשה, אמרתי, מילא יישאר לשבת. שבת הייתה כביסה. באיזשהו שלב ניסיתי לצאת מהממד ולהוריד את הכביסה, שלא תישאר בחוץ. אחרי שאמרו לנו שמפנים אותנו. אז יצאתי החוצה, הלכתי לחלון זכוכית. אני שומעת, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו. נבהלתי נורא, רצתי מהר חזרה לממד. והכביסה נשארה בחוץ.